רבה לך. תודה. נשארים עם הילדים, בטח תהיתם לא פעם אם הילדים שלכם הגיעו בזמן לחוג או באמת נמצאים אצל החבר כפי שתכננו. אפליקציות סמארטפון שונות יודיעו לכם בכל זמן איפה בדיוק הם נמצאים. כל מה שצריך זה פשוט לענוד שעון יד מיוחד. נועה אורון פגשה את אחד היזמים הישראלים שהוציאו מוצר כזה לשוק. שלום קרן, אני בטוחה שלא פעם ממש רצית לדעת איפה הילדים שלך נמצאים בכל רגע נתון. היום לא לכל ילד יש טלפון סלולרי, ויש פתרונות שמנסים בעצם לעזור לבעיה הזו. הפתרון שאני רוצה להציג בפניך כרגע הוא שעון GPS, שבעצם מאפשר לנו לעקוב אחר הילדים לדעת איפה הם נמצאים. אז נתנו שעונים כאלו לאמא ולנועה שנמצאות כאן איתי. בנות, אתן מוכנות? כן. צאו לדרך. כן. אז עכשיו, אמא ונועה רצות ברחבי הפארק. דניאל, איך בעצם אני עוקבת אחריהן? אז יש לנו אפליקציה מאוד מתוחכמת, שברגע שפותחים אותה, מזהה את השעון ואפשר לראות את הילד בכל רגע נתון, או בפלאפון, או באייפד, או במחשב. איך זה אמור לעזור לי ביום-יום? קודם כל, אם אי פעם הילד נעלם לך לשנייה, אז אוטומטית את יכולה להיכנס לאפליקציה ולראות איפה הילד נמצא. זה יכול לזהות גם מקומות מסוימים? כן, יש לנו אלגוריתמיקה מאוד חכמה שמזהה את הדפוסי ההתנהגות של הילד, מזהה איפה בית ספר, הבית והמקומות הגבוהים שהילד מבלה בהם. הוא עושה מין מקום בטיחות מסביב לאזור, וכל פעם שילד מגיע או יוצא מהאזור, ההורה מקבל הודעה, או שהוא יכול לקבל הודעה אם הילד לא הגיע לאיפה שהוא אמור להיות. לא מדובר בשעון היחיד שיש לו את הטכנולוגיה הזו. מה שנמצא כרגע על היד שלי הן שתי המתחרות. השעון הזה, פיליפ, הוא שעון מתוצרת אמריקאית, שמאפשר גם להתקשר ממש מהשעון לחמישה מספרים שאפשר להגדיר מראש. גם השעון הזה, פוקסי, מתוצרת סינית, שגם משווק בישראל, שניהם בעלי יכולת טכנולוגיה GPS. הם מיועדים לאנשים קצת מבוגרים יותר. השעון הזה של הירו הוא מיועד לילדים בגילאים צעירים יותר. והוא ישווק בישראל דרך האינטרנט במחיר של כ-320 שקלים לשעון. זה כנראה יהיה הפתרון שאנחנו נראה בעתיד הקרוב בשביל הורים מודאגים שירצו לדעת איפה הילדים שהם נמצאים, אבל עדיין לא ירצו לתת להם טלפון סלולרי. תודה רבה.